אנחנו בגמרא בדף בגמרא בדף ת עמוד א למדנו במשנה שאין חוששים שמא גררה חולדה מבית לבית וממקום למקום כי אם ככה אז מחצר לחצר ומעיר לעיר אין לדבר סוף. זאת אומרת, אם באמת אנחנו נחשוש, אז אתה תצטרך לחייב את כל עם ישראל שיבדקו בבת אחת. כי אם לא, אז מה זה יעזור? אני בדקתי בבית שלי, חבר שלי עדיין לא בדק. אני התחלתי את הבדיקה ב-6, הוא התחיל ב-6:30. אבל אולי בחצי שעה שאני בדקתי, אז חולדה ברחה מהבית שלו, במקום שאני כבר בדקתי. אז אין לדבר סוף. לא ייתכן שכל עם ישראל יבדקו באותה שעה. אז כיוון שאנחנו אין לדבר סוף, אז לא חוששים. אבל, אומרת הגמרא, כל זה רק כשלא ראינו. אבל אם ראינו חולדה שעוברת ממקום למקום, עם חמץ, או שראינו עכבר שגורר את הלחמנייה, אז כן ראית, אז אתה צריך לבדוק. אבל מה נכון חולדה וחזיר? אז הגמרא שואלת, אבל למה לא חוששים? שמה החולדה או העכבר אחד את זה? כמו שלגבי טומאה, כמו שלגבי טומאה אנחנו ראינו שהם אוכלים את זה, אז הגמרא מחלקת. בשר זה טעים להם, הם אוכלים את כולו, אבל לחם הם משיירים, שישאר להם לחם על השולחן בברכת המזון. אז אם רואים אותם שניצל, אז זה משורי לחם, אז לא צריך לבדוק. אז הנה חינם, אם זה שניצל שהוא מטוגן ככה עם פירורי לחם, אז לא צריך בדיקה, מן הסתם שהוא אכל את זה. טוב, אמר רבא, רבא בגמרא, אמר רבא. ערך 11 שורות מלמעלה. רבא, הוא לא מבין בכלל את הקושייה. הוא אומר, בכלל מה הקושייה? אמר רבא, אי מאי, מה הקושייה? בישלמה הטעם, איפה זה הטעם? מה זה הטעם? שם. שם, איפה זה שם? בגבינות, בתרומה. שם, לגבי החולדה, לגבי מדורות העקום, שאמרנו שהחולדה והחזיר אוכלים את הבשר, שם, מה היה שם? אמרנו, אתמול למדנו, שאם יש יהודי שנכנס לגור בבית שגר שם גוי, הגויים הם רגילים לקבור את הנפלים שלהם בתוך הבית ונפל מטמא בטומאת מת. אז אם ישראל בא לגור בבית שגוי שמה, אז המדורות העקום האלה הם טמאים. הגמרא אומרת, וכמה זמן הגוי ישהה שמה? אם הגוי שהה שמה, אם הגוי גר שמה לפחות 40 יום, אז כבר המדור הזה צריך בדיקה בשביל שלא יטמא. כי כמה זמן לוקח לוולד עד שהוא נוצר ומתחיל לקרום עור וגידים? 40 יום. אז יש חשש שהגויים קברו את זה שם. אומרת הגמרא, אבל אם יש שם כל מקום שהחולדה וחזיר יכולים להלך שם, אז לא צריך בדיקה. אם זה מקום שהחולדה וחזיר נמצאים שם, אז לא צריך בדיקה, ויכול הישראל להיכנס לתוך אותו בית בלי שום בדיקה. לא חוששים שמה יש שם נפל, כי מן הסתם שהחולדה אכלה את זה. אז הגמרא שאלה, מה ההבדל בין זה לבין אצלנו? סליחה, חולדה אוכלת גם עצמות? אוכלת הכל, זה לא עצמות, אצל נפל זה רך. רבא הוא בכלל לא מבין מה הדמיון שיש בין חולדה וחזיר לגבי בשר לבין אצלנו. שמה, יש לך בכלל ספק אם היה. יש לך שני ספקות. ספק אם היה, אם בכלל היה נפל, ובכלל לא היה נפל, וגם אם היה נפל, אז בוא נאמר שהחולדה אכלה אותו. שני ספקות יש. אבל אצלנו, מה מדובר? שראינו שהחולדה גררה חמץ. כיוון שראינו שהחולדה גררה חמץ, אז זה שני ספקות. יש לך רק ספק אחד. כלומר, ספק אחד, ספק לא אחד. ספק אחד בכל. ספק כאילו, ספק גמר הכל, ספק לא גמר. אבל אין לי שני ספקות. מה? יש עוד ספק אם היא השאירה את הפיפה שם. אני רואה שהיא הכניסה את זה מחדר אחד לחדר אחר.
אולי המשיכה כן, אין לדבר סוף. ומה שאני ראיתי, שהיא הכניסה את זה לבית הזה. בבית הזה זה יכול להיות. ספק נמצא, ספק אינו נמצא. זה רבה. אמר רבה, אי מהי? בשלמה הטעם, אמור אהבה, ואמור לא אהבה. ואם תמצא לומר אהבה, גם אם תמצא לומר שהיה פה איזה נפל, אמור אכלתה. אבל הכה, דוודאי דחזנה דשקל. כאן ודאי שראינו שהחולדה, או העכבר הזה, לקחו, היה להם לחמניה בפה שלהם. אז מי אמר דאכלתה? אבי ספק לוודאי, ואין ספק, מוצאים לי דוודאי. הנה, זה פשוט מאוד. מה אתה שואל בכלל? רבה, הוא בכלל לא מקבל את השאלה ממדורות העקום, ממדורות הגויים. במקום להגיד שבשר הם אוכלים ולחם הם משיירים, גם אם אני אגיד שלחם הם אוכלים. אבל פיכן, בבשר אתה יודע למה הקלנו? בגלל שיש שני ספקות. פה יש רק ספק אחד. ספק אחד זה פחות... אז בוודאי, ספק אחד זה חמור יותר. שואלת הגמרא, ואין ספק מוצאים מידי ודאי. מה, אין ספק מוצאים מידי ודאי? בוא אני אראה לך שספק מוצאים מידי ודאי. איפה? והתניא, חבר שם, קרבי. והתניא, חבר שמת והניח מגורה מלאה פירות, ואפילו אין נאמן. ואין בחזקת מתוקנים. ואחד דודאי. דוודאי. ואחד דוודאי, צבילי. אנה פרד, וספק מוסרין, וספק לא מוסרין. וקראתי ספק, ומוציא מידי ודאי. יופי, מה הגמרא שואלת? איך שם הספק מוציא מידי ודאי? איזה ספק? ספק מוסרין, ספק לא מוסרין. וזה ודאי פירות שצריך לעשות. לא דמאי. ודאי תבל, כן. ודאי תבל, ויש לנו פה ספק אם הוא יסר או לא יסר. אומרים שהספק מוציא מידי הוודאי. למה ספק אם הוא ממש לוודאי תבל, מה ספק? שהוא יוציא, זה תבל. זה אצלו בבית. זה היה תבל, הוא יסר? מה שאתה אומר, נכון? אמרנו שאצל תלמיד חכם לא חוששים. לא, אבל אמרנו שזה בטוח תבל. זה בטוח תבל. אז זה בטוח לא תבל. ספק. התשובה היא שזה בטוח לא תבל. אין פה ספק. אין פה ספק. לא, זה היה טבל ודאי. בסדר, וזה אצל תלמיד חכם, אז זה ודאי מסר. יופי, זה הגמרא מתרצת. אז למה לחשוש לזה, כאילו? לא, למה לחשוש? צריך להעביר ראייה. מה ספק, מולמן? לכאורה זה ספק. המקשן הבין, לכאורה זה ספק. ספק מהמוסר, ספק לא מהמוסר. אנחנו יודעים. מה ספק מהמוסר? מוציא מידי ודאי של טבל. אין לנו כלל, שזה לא שייך אצל חבר. שמה? שאצל חבר אין חשש כזה. אבל יכול להיות ספק מהמוסר, וודאי תבל. הוא היה ודאי, הוא היה תבל ודאי. לא, כשזה, לא. כשזה נכנס לבית של החבר, זה היה ודאי תבל. אני יודע שהוא קיבל ודאי תבל. באמת. עכשיו אני מסתפק אם זה מהמוסר או לא מהמוסר. אז הגמרא אומרת, מן הסתם מהמוסר. מה אתה שואל? מה הסברה של המקשן? מה המקשן הזה? זה ספק מהעוזר, זה גם ספק לטבל. למה ספק מהעוזר? ספק מהעוזר זה לא ספק טבל. הצד השני של זה, ספק טבל. טבל זה טבל. זה היה טבל. בא לפה מהשדה, לא מהעוזר. כשזה נכנס לבית, אני יודע, זה 100% לא מהמוסר. זה היה בבית של החבר. מה אתה מסתפק כאשר הם ישרו או לא ישרו? כן, נכון. הגיוני, לא? ספק את הספק. למה ספק מהמוסר? מהשדה שלי עכשיו, ספק שהוא ישר, הוא ודאי שהוא ישר. הוא ודאי תבל. חזקה, חבר שלו, הוא יוצא גם כזאת, הרב שלו מתוקה. ודאי, עכשיו אתה מסתפק אם איסאם זה לא איסאם. יפה. אז אם אתה מסתפק אם איסאם זה לא איסאם, אתה מסתפק אם זה תמר לא איסאם. המוצר הזה עכשיו, מה הוא? כן, זה דמי. אתה מסתפק. דמי. דמי. אבל מה שאנחנו אומרים, שבית חכם לא מוכניס לבית לדבר שלנו מוכר. הוא לא מת. המוצר כשעצמו... לא, לא מוכניס. לא, לא מוכניס.
לא, נגמר... נגמר מלאכה שלו. הוא לא הכניס אותו, אם כבר במגירה, זה ודאי שהוא מאוסר. זה מבוש במגירה, מצודר או שמסקיות בו... מגירה, כתוב לך, נראה. גורן, מגורה זה גורן. בכל זה בסוף רגע ולא. רש"י כותב שומע סיר. רש"י אומר, ואל תספק זה, הוא מוציא פירות הללו מידי ודאי תבל, משום דרוב חברים מעשרים הם. רוב חברים מעשרים הם מיד, קודם שיניחם מתחת ידו. זאת אומרת, זה כבר נהיה לך פה רוב. ככה מקשה נביא. למה? יש לך רוב. רגע, אם נמצא ארגז על השולחן שלו, מה נגיד שזה ודאי נמצא? או שפה זה גם... אתה שתגחס לבית, אני רואה את זה ותראה ארגז פירות על השולחן. כן, מה? זה ודאי נמצא. לא עובד, עזוב, עכשיו תלמיד חכם, שאתה יודע שהוא באמת חכם, אתה בא נכנס, שמעת שולחן על זה ארגז. זה לא נמצא בתוך ה... רוב מעשרים. רוב מעשרים. הרב יצחק יוסף. לא מכניסים את זה אפילו לשולחן ככה... בוא נגיד שאולי מישהו שם את זה ועל כי אם זה במגירה במקרה, אז פשוט שהוא בין... זה לא קשה בכלל אם זה במגירה במקרה. רש"י אומר שהוא מעשר את זה מיד, קודם שיניחם מתחת ידו. זאת אומרת, משמע, שאם החבר הזה הוא הביא את זה, אז הוא עיסר. אבל זה לא מחייב ש... למה? גם אם הוא קיבל את זה, זה מישהו נתן לו. כן, כן, בסדר, אין בעיה. אבל הכוונה שרוב החברים עושים את זה לפני שהם מניחים, אבל כולם בוודאי כשזה מונח על השולחן, בוודאי שהם יסרו. נכון, זה לא קשה בכלל, אם זה בתוך המסודר כבר, זה לא קשה. לא, בסדר, אני אומר לך, עכשיו יש לו פירות בתוך הבית, על השולחן אתה רואה קרטון של פירות. אתה לא יודע אם התפוחים האלה מאוסרים או שהתפוחים האלה לא מאוסרים. אם זה בבית של חבר, אז זה כאן חבר שלא מוציא מתחת ידו דבר שלא מתוקן. מן הסתם שזה מאוסר. הגמרא מבינה באה ואמרה משום שרוב, רוב מעשרים. אומרת הגמרא, כן, זו השאלה שלנו, אז אם ככה רואים... גם רוב, גם ספק וגם בסוף מתירים. שספק מוציא מידי ודאי. גם רוב. לא רוב. כלומר רוב חברים. הרוב עושה את זה לספק. נכון. אז איך התשובה של הגמרא? אומרת הגמרא, לא, שם זה לא מצד רוב. שם זה ודאי. נו, אז רש"י מסביר לך את המקשן. המקשן סבר רוב, אז לפי דעת המקשן, אז כן? לפי המקשן, נכון. אומר לו התרצן, טעית. זה לא רוב, זה ודאי. זאת אומרת שזה לא סבבה. גם המקשן? זה ודאי. גם המקשן יסכים עם זה שמוכר את זה של כל התרצן. אומר רש"י, הטעם ודאי וודאי הוא, כי איכי דפשיטא לן. זה טבילה מהעיקרא, כמו שהיה פשוט לנו מהעיקרא, שזה היה תבל ודאי, החינמי פשיטא לן דעשרינו, ואין גמגום והילוך אחר הרוב בדבר, אלא חזקה ודאי על כל החברים. זה חזקה ודאי, זה לא רוב. יש... הגמרא אומרת במסכת בכורות שכל רוב שהוא תלוי במעשה אז לא הולכים אחרי הרוב. אבל אם ככה וגם במקשן בוא נלך אחרי הרוב. אם אתה אומר שהרוב מעשרי זה עדיין ספק. למה זה ספק? זה לא מוחלט. לא יש שתי אפילו ולו החלק הקטן ביותר. כשיש זה נופל איזה איסור ברוב של היתר אתה אומר לי שזה ספק? לא, אני לא אומר את זה. כל הזה הוא שם. בטל, גם פה תגיד בטל. אבל אם נפל לפני שהוא מועסר בתוך... זה כמו איסור ויתר, מה ההבדל ביניהם? תרומות ומעשרות זה כמו איסור ויתר. אבל פה זה דבר שיש לו מתירים. נפתור אותו, אני לא יכול להתיר לך לאכול משהו שהוא עוד מעט בלי להסר. יש לך להגיד, כי... זה דבר שיש לו מתירים. זה לא תבשיל עכשיו, שכל התבשיל הוא מותר, אין לך בעיה עם התבשיל. אין לי פה ספק בכלל בתבשיל הזה. פה יש לי ספק במציאות אם התבשיל הזה מותר או התבשיל הזה אסור. הפירות האלה מוסרים, הפירות האלה לא מוסרים, זה לא לכאורה לא מוסרים. הגמרא אומרת שכל רוב שהוא תלוי במעשה, אז לא הולכים בו אחרי הרוב. זאת אומרת, אני לא יכול לקבוע רוב ודאי. זה עדיין
עדיין ספק לי. כל רוב שהוא, הוא תלוי במעשים של אנשים. זה לא כמו הפעל פתיחה של בשר בתוך סיר של חלב. לא צריך לעשות כלום, כאן, זה מבטל לטובת. כאן הרוב, אני לא צריך לעשות משהו בשביל שיהיה רוב. הרוב חלב, כי אני רואה שיש פה רוב חלב. אבל כשרוב עמי הארץ מעשרים, או שרוב תלמידי חכמים מעשרים, אז זה רוב שהוא תלוי במעשה. אז כאן, הרוב שאני הולך פה זה לא רוב מחמת ודאי, זה עדיין ספק. לא כמו שהתורה אמרה, מה שהתורה אמרה לו שאחרי רבים להטות, זה ברוב שהוא לא תלוי במעשה. אז זה אמרה שזה ודאי, עכשיו. עכשיו הוא אומר, ודאי זה לא רוב. ודאי, ברור לנו שתלמידי החכמים מעשרים, לא מדין רוב. כולם. לא מדין ספק, ודאי לנו. אבל זה תלוי במעשה לך. אני רציתי ללכת אחרי רוב, כאילו, רצינו ללכת, בוא נלך אחרי הרוב. אז כשיש לך מיעוט ויש לך רוב, אני אומר לך לא, אתה לא יכול ללכת אחרי הרוב. כי הרוב פה הוא על ידי, הוא תלוי במעשים, אם הם יעשו או לא יעשו. אבל כשאני אומר לך כאן, כשאני אומר לך כאן, לא מצד שאני הולך אחרי רוב. כי כל התלמידי החכמים, חזקה על חברים שהם מעשרים. מדין חזקה, לא מדין רוב. אבל לא משנה מתי מעשרים, כשנכנס... לא מדין רוב, לא הרוב עושה לי פה את זה. אם אחרי רוב אתה יכול ללכת, אחרי כאלה... ודאי, זה כן יכול. כי זה עדיין תמיד מעשר, אתה אומר... בוא נגיד... עשרה אנשים, אתה אומר, אתה לא יכול להחליט שרובם כן עושים. אז אתה יכול להחליט שכולם עושים את זה? זה יותר קשה להחליט. לא, בבא מנה הבנו שלא ברור לנו אם כולם עושים או לא כולם עושים. לא היה ברור לנו הדין הזה של חזקה על חבר שלא מוציא מתחת ידו דבר שלא מתוקן. לא היה ברור לנו. בהתחלה חשבנו שזה מדין רוב. חוזרת בהגמרא. אומרת, לא, זה לא מדין רוב. מדין רוב באמת לא הייתי יכול ללכת. זה ברור לנו הדבר. אתם אומרת הגמרא, ודאי וודאי הוא. זה ודאי מעשר. כדי רבי חנינא חוזה, יאללה, תמשיך אביאל, דאמר רבי חנינא חוזה, חזקה על חבר. חזקה על חבר שהם מוציאים מתחת ידו, דבר שלא מתוקן. יופי. מי בעיתה עם הרחב הציון? מי בעיתה עם הספק, הספק הוא, דילמה מעיקר, אם עוד גדולות רבילים, כי הרב הושעיה, דאמר רבי הושעיה, הרב הושעיה מעלים אדם התבואתו מכיסה במוץ שלה. כדי שתהיה בהמתו אוכלת גדולה מן המעשר. זהו. אומרת הגמרא, אם תרצה, יש לי עוד תירוץ. עוד תירוץ בשבילך. שמה, מה אתה אומר? למה הפירות האלה מותרים באכילה? מה, לכאורה זה ספק מוציא מידי ודאי? ספק מעוסר, ספק לא מעוסר. ודאי זה לא היה מעוסר. זה הרי היה טבל. ואתה אומר, חזקה על חבר שאינו מוציא מתחת ידו דבר שאינו מתוקן. לכאורה זה ספק. הספק הזה אם הוא עיסר או לא, מוציא מידי ודאי שזה היה טבל. אומרת הגמרא לא, לא. חזקה. לא מוכרע. פירוץ אחד הגמרא אמרה ודאי הוא עיסר. פירוש שני, אומרת הגמרא, הרי יכול להיות שמעיקר זה בכלל לא היה טבל. יכול להיות שזה בכלל לא היה טבל. למה? אמרנו שאין ספק, אבל יש לנו... לא, שנייה. יכול להיות שזה בכלל מהעיקר לא הוקבע למעשרות. כי יש כלל... יש כלל שאין התבואה מתחייבת במעשר עד שיראה פני הבית. אין הטבל מתחייב במעשר עד שיראה פני הבית. זאת אומרת, צריך שיהיה גמר מלאכה בשדה, ואחרי שזה גמר מלאכה, אז אתה מכניס את זה לבית, דרך הבית, דרך השער, אתה מכניס את זה לבית. אבל אם אתה הכנסת את הפירות, או הכנסת את התבואה כשעדיין לא נגמרה מלאכתה, ובבית גמרת את המלאכה, אז מדאורייתא זה פטור ממעשרות. זאת אומרת הגמרא, יכול להיות שאומנם אתה רואה את הפירות האלה בתוך הבית, אבל מי אמר לך שהגמר מלאכה היה בשדה, והוא הכניס את הפירות אחרי גמר מלאכה לבית והם התחייבו במעשר? יכול להיות. שמעיקר הוא הכניס את זה כשזה לא נגמר מלאכתו. הכניס את זה ככה כשזה עם הגבעונים, עם העלים שלו, הכניס את זה לבית. אז מהתורה זה פטור ממעשר. בבית הוא גמר את המעשרות. כאילו גמר מלאכתם, סידר את זה בארגזים,
אז יש לך עכשיו בכלל לא טבל. ואם תמצא לומר שזה טבל, ספק עשר, ספק לא עשר. אז עוד פעם יש לנו כאן שני ספקות. זה לא ספק, ספק עשר, ספק לא עשר, מוציא מידי ודאי טבל. זה גם ספק טבל. זה ספק מוציא מידי ספק. יש ספק מוציא מידי ספק, מידי רבנן. זה ספק מידי רבנן עכשיו? כן. המעשרות הם יוצאים מידי רבנן, בגלל שהוא לא מלאכה בשדה? ספק. מה? אם לא ראה פני הבית, הוא לא חייב מהתורה. גם אם הוא גמר מלאכתם בשדה, לא חייב מהתורה? לא. לא ראה פני הבית, כמו שכתוב, היו מכניסים דרך גגות, דרך חצרות, דרך חפיפות. אפילו יודע בוודאות שזה לא, שזה טבל. יודע בוודאות שזה טבל, יודע ש... לא ראה פני הבית, פטור ממעשר. מותר באכילת... מהתורה מותר מאכילת קבע. לא, הוא הביא לו אותם בשדה כבר, והיו כבר מלאכה, נגמרו, עושים שלנו לבית שהם היו מעושרים. עושים לעשר מהדאורייתא. אז כאן חייב. לא, אבל לא, אנחנו אומרים שעכשיו חבר, מה נגיד על החבר הזה שוב? אז לעולם, באופן כזה, אז יהיה לנו כאן ספק. ספק אחד. כן? איזה מקרה אנחנו... מקרה שוודאי היה טבל, ואני לא יודע אם החבר עשר או לא עשר. איזה ספק יש? ספק עשר, ספק לא? לא, בגיב הייתה אימא. ואי בית אימא עכשיו, מה שהגמרא אומרת, באמת גם לגבי חבר, בוא נגיד שזה ספק. לא, זה אם... אז למה אם חבר הניח מגורה מלאה פירות, אז לא צריך לעשר? כי זה ספק. כי יש כאן שני ספקות. ספק מעוסר, ספק לא מעוסר. אם תמצא לומר שהיה לא מעוסר, אולי הוא עשר. אבל אני לא מאמין באמת שאצל חבר זה מקרה של לא מעוסר. זה ספק. הגמרא תעמיד כזה מקרה, גם אם תרצה לומר... תקרא, ריב הייתה עם ה... תקרא רש"י, ריב הייתה עם הספק וספק הוא. ויחיד עם מספק... מספקלן. מספקלן, אי אסרין הוא אידו, אי אסרין הוא אח. איך אינמי, איכה לספוקי, איכה עלי הוא שם טבל מעולם. היא לא. מעיקר האמור לא תבוא. יופי. מה אתה מבין? אני לא אתחייב אי פעם במעשר. לא, אבל איך אני... כן, בסדר, אבל איך אני מעמיד מציאות של אם יסתר, אם לא יסתר? כי איך אני יכול להעמיד באי בידינו הזה את הספק הזה בכלל? יש לי חזקה, זה לא חכם שהוא... באי ביתה, אבל גמרא מבינה. אפילו אם אני אגיד לך שעדיין החזקה הזאת זה חזקה שהיא... היא מסופקת. כן. יש לי חזקת חבר, אבל עדיין זה... כן, חזקה וחזקה. לא, לגבי דאורייתא זה לא יעזור לך. סמוך על החזקה בדרבנן. כמו שלמדנו. חזקה בדאורייתא לא יעזור לי כן, אבל בבדיקת חמץ מדרבנן. זה מדאורייתא בביטול בעל מסע גילה. תבנו רבנן ודרבנן. יש חזקה דרבנן. זאת אומרת, כשזה חיוב דרבנן להפריש תרומות ומעשרות. אז אני יכול להאמין לחזקה של רבנן. אני יכול להאמין, כן. אבל חזקה של חבר שהוא מעשר. לפי הספק עכשיו, מה שאצלנו פה בגמרא? בכלל, בכלל, חזקה על יום, אצלנו חכם. בכלל, או מה שהגמרא עכשיו אומרת? בכלל, על תלית חכם, אבל באי בית. חזקה דרבנן. בלי רמב״ם. זרעים. Thank you.
לא, לא כתוב. טוב, עוד פעם. כתוב שלא צריך, שמותר לו לאכול את זה בלי מעשר, אבל לא כתוב למה. מה זה בלי מעשר? כתוב הדין שלנו, שהחזקה על החבר שלא מוציא מתחת ידו דבר שלא מתוקן. אבל לא כתוב... זה חזקה מוחלטת, אני לא מתעסק איתה. מי אמר לך? ככה כמה חיים. מי אמר לך? אולי נגיד שהסיבה שלא צריך לעשר זה בגלל שיש לי עוד ספק. אולי מהעיקר זה בכלל לא היה טבל. זה לא התחייב במעשרות, מהעיקר. מי עכשיו יש לי טבל ודאי שאני נתתי לתלו את חכמה? נו, אז זה, תנוח השאלה, זה מה שהוא שאל מקודם. לא ינוח שבית הרשע, גורל הצדיקים. זה מה שהוא שאל מקודם. ומה יהיה אם זה טבל ודאי? אנחנו מדברים באופן שזה טבל ספק, שזה ספק טבל. נו, אבל זה לא עוזר לי פה, הדיון. אבל מה שכן... אבל זה חורה זה דיון מיותר, כי אני רוצה לדעת מה מגמר מקרה. רמב"ם אומר... אני אעשה קל וחומר. אפילו כנסם באותו היום, הרי הם בחזקת מתוקנים. סומכים על החזקה הזאת. טוב, באי ואיתימה בכל אופן, מה שהגמרא אומרת, הסיבה שאנחנו סומכים על החבר זה בגלל שיש לנו שני ספקות. ספק, נכון שיש לי ספק אם הוא עיסר, ספק לא עיסר. אבל גם אם נגיד שהוא לא עיסר, מי אמר בכלל שזה חייב במעשרות? הרי בשביל שהתבואה תתחייב במעשרות, צריך שיהיה שני תנאים, גם כמה תנאים, צריך שיהיה גם גמר מלאכה וגם שיראה פני הבית. זה מה שיש על ישראל. גמר מלאכה, הכוונה היא, למשל, אחיה, אתה יודע מה זה גמר מלאכה? אז בוא, כדאי לך לשמוע. גמר מלאכה, הכוונה היא... לא יצויה, למשל, כשמביאים את ה... כשמביאים את ה... הירקות, עלים, ירקות עלים. הכוסברה, הפטרוזיליה, מביאים את ה... איך קוראים לזה? מוציאים את זה מהאדמה, החקלאים, אבל הוא לא מביא את זה לשוק עם כל השורשים. הם שמה חותכים את הצורה היפה, ועוגדים את זה. ירק הנאגד, אומרת המשנה במסכת מעשרות, ירק הנאגד ושיוגד. מזמן שהוא עוגד אותו. לפני שהוא עוגד אותו, זה לא חייב במעשרות. כמו שבשוק יש לך חבילות פטרוזיליה ככה, חבילות כוסברה ככה, עוגדים את זה. זה גמר מלאכה. אז זאת אומרת, אם למשל, הוצאתי מהשוק, הוצאתי מהמטעים, תלשתי ככה את כל הזה, שמתי את זה בקרטונים או בארגזים, אני מכניס את זה לבית. לבית זה נכנס עדיין לפני שנגמרה מלאכתו. בבית... אני קוצץ את זה, ואורז את זה. אז איפה היה גמר המלאכה? בבית. בתוך הבית. אז כשזה נכנס לבית, אז זה עדיין היה פטור ממעשרות. לא, הוא מתחייב בבית. חיוב. לא. בית הכניסה לבית. שיכנס, כשהוא נכנס לבית, שיהיה כבר אחרי גמר מלאכה. זה אפילו לא דרבנן. זה השער להשם, צדיקים יבואו בו. אפילו לא דרבנן. דרבנן? כן. כן, דבר לך דאורייתא. מה זה קצת? לא הבנתי. אם עוגדו אותה עכשיו, זה כבר בא... מסדר אותו. מסדרים את זה, חותכים את השורשים שלו למטה. או למשל, אם תולשים את הגזר, אז הם תולשים את הגזר עם כל העלים שלו. אתה קונה את הגזר עם העלים? לא, אתה קונה את זה מסודר שכל העלים חתוכים. הוא מביא ארגזים כאלו של גזר, מכניס את זה ישר לבית. כשהוא מכניס את זה לבית, עדיין פטור ממעשרות. יכול לאכול ככה בלי לעשות? תחילת ערעי. מה זה ערעי? אחד אחד. לא, לא לבשל את זה. לא, לבשל בוודאי, לכבוש, בשבת אסור. לא, אם הוא לבשל את זה, מה זה יהיה? לא, כי כל בישול, כל בישול זה הופך את זה לאכילת קבע. אחרי הבישול זה כמו אכילת קבע. טוב, אני כמעט לא יכול ליהנות מזה. לאכול אכילה... לא שאמרנו על הענבים. נכון. זה כל זה חייב. נכון. אתה יודע איך נכשלנו בענבים. בסדר? זה נקרא... זה נקרא גמר מלאכה. כמו למשל... והבשלה שלהם. צריך שיהיה ראוי למאכל. נגיד בננות ירוקות שעדיין לא ראוי למאכל, אני חושב בבית. זה דבר שאני תמיד הסתפקתי בו. היום זה נפוץ הרבה שאנשים קונים בשוק ירוקות כאלה שמראות אי אפשר לגעת. עשרים אותם כבר, אבל לפני כן. אבל מה עשרים אותם? אפשר לעשות שזה ראוי. אם זה ב...
בסדר, אני זה בטוח. אבל איך מנסים... לא, איך אני הסתפקתי בדבר הזה, לא מצאתי עוד תשובה ברורה. הרב, יש כל הערבים שהורדתי מהגפן והבאתי לבן אדם. מי שאלה שאלה? מה הסיום מלאכה של הגפן הזה? שחבר אותם מיד לבן אדם. הנה, בוא נראה פה. אז גם בזיתים אותו דבר. וגם על זיתים. שאלה טובה. הבננות, הנה, הבננות, אף שבשעת הקטיף, הבננות, אף שבשעת הקטיף הן ירוקות. הבננות, אף שבשעת הקטיף הן ירוקות ואינן ראויות לאכילה, אלא רק לאחר שיעברו תהליך הבחלה. מכל מקום, אין ההבחלה נחשבת גמר מלאכת שדה, אלא זירוז תהליך הבישול. ואפשר להפריש מהם תרומות ומעשרות גם כשהן ירוקות. אבל בלי זה הם לא ירוקות לעולם. והוא הדין לאבוקדו, נכון. והוא הדין לאבוקדו. וכן, תמרים הנקטפים בעודם צהובים או אדומים, ובכדי להכשירם לאכילה, הנה, זה משהו מצוי עכשיו. תמרים הנקטפים בעודם צהובים או אדומים, ובכדי להכשירם לאכילה מקפיאים אותם ואחר כך מפשירים אותם וכך הם מתבשלים ונעשים ראויים לאכילה. אפשר להפריש בהם תרומות ומעשרות בעודם צהובים. עכשיו, לגבי זיתים, זיתים העומדים לאכילה או לכבישה, גמר מלאכתם הוא כשאר הפירות, ואין הכבישה נקראת גמר מלאכתם. ואם הם עומדים לעשות מהם שמן, אז גמר מלאכתם זה בעשיית השמן. מה זה קשר הפירות? מתי יעשר מהם? לפני שהוא... מזמן שהוא מכניס את זה לארגזים. כל פרי... אבל אם הסבתי זיתים, כן. עכשיו לא אמרתי, יש לי יותר מלמה, אני אתן את המעשה לשם. בסדר. עוסר. מה היה בדעתך כשהעיסרת? לאכילה? אז זהו, זה כמו בן אדם שאחרי שהוא עיסר ענבים, הוא כשכתף אותם, הוא רצה היה בדעתו בשביל לאכול. אמר מה, חבל, הם הולכים להרכיב לי, בואו נעשה מהם יין. זהו, גמר מלאכתו היה כשאתה רצית לאכול, כששמת אותו בארגז. אז זה פתור ממנו זה? אחרי שאתה עושה ממנו יין, לא צריך להפריש תרומות ומעשרות. לא אמרנו על זה, אז עם הגוי, עם הזה קונים מגוי. נכון, דיברנו על גוי ויהודי, נכון. בשבת זה היה, בשבת אצל חמיב. גם שם דיברנו, כן. עובדים? שואל את הגמרא. בכבוד. שלוש אורות מלמטה ואין ספק מוציא מידי ודאי. ואין ספק מוציא מידי והתניה שפחתו של מציב אחד לריבון שפילה נפל לבוא נפל נתינה נפל לבוא הלאה ובא כהן ובא כהן ובא כהן מציץ בו ודע אם זכר או אם נקבע ובמעשה לבני החמים, יתירו, יתירו. תיארו. תיארו. תיארו לפני שפון נדע, ברגלס, תלויים שם. תלויים שם, יפה מאוד. מה היה? סיפור מתח. שפחתו של מציק אחד זורקה נפל. מה זה מציק אחד? סתם.
סתם איזה ביתוסי. להציק. היה יהודי. להציק זה לא... הוא היה אלם. אמרת מציק. היה אלם. ג'בר, אוי למי שהתעסק איתו. אלם. התחרט על הרגע. טוב. היהודי הזה, שפחתו של המציק ההוא, הטיל הנפל לבור. הרי אישה שהיא הולדת, כבר דיברנו על זה בדף ג', אישה שילדה. אם היא ילדה בן, אז היא טמאה השבוע. בסיום השבוע הזה היא טובלת, וטהורה 33 יום. במשך ה-33 יום האלו, זה נקרא דם טוהר. גם אם רואה דם, מותרת. אבל אם נהיה ואם נקבה תלד, אז היא טמאה שבועיים, ו-60 יום וששת ימים, תשב על דמי טהרה. השבועיים, ה-66 יום האלו, הם נקראים דם טוהר. 66 יום של דם טוהר. עכשיו, השפחה של המציק ההיא, של אותו אדם, הטילה נפל לבור. זרקה איזה נפל לבור. בכהן, בא איזה מורכות, באותו כהן שכח שיש לו אזהרה לנפש לא יתאמה בעמיו. נפש זה נפש? נפש. הוא צריך להיזהר בו. עכשיו הוא שכח, כמו שראינו אתמול, על ליל המדורות העקום. למה תמיד? ושקוברים שם את הנפלים שלהם. עכשיו הוא בא להסתכל אם מה שהיא זרקה שם זה היה בן, ואז יש לה 33 יום, או שזה בת, ויש לה 66 יום. מה? נפל זה של 40 יום? מה השפחה? מה אכפת לנו ממנו? השפחה של אותו יהודי זרקה את הנפל לשם. שפחה יפה. שפחה כנענית, אבל זרקה נפל. או שלה. מה זה 33? או שלה, או של הגבירה שלה. תאמין על השאלה? למה לא? כי אין לה 33, 66. לא בשבילה. אבל היא חייבת... אבל היא... מה זה משנה? לא, אבל היא כמו... כן, לא, לא, לא מצד הכהן. היא? לדעי, זכר והיא נקבה. מה נפקא מינה? אין אדם תואר, אדם... לא, אבל מה שהשאלה פה, אמרת שהגויים, אבל הגויים הם לא טמאים מתים, הם לא... דיברנו את זה אתמול, דיברנו. יש תלומת מגע, כן. תוספות נביאים. גויים. תוספות נביאים שבתורת כהנים... לא סיימנו את הסיפור, חי. באמצע המתח. דואגים באמת לרם כזה? כן, אתה מזמין אותו. כן? זה יוצא של קודם. גם לי, זה צריך להגיע קודם לשקודם. טוב, בבקשה. התוספות מביאים תורת כהנים, שגם שפחה, גם אצלה יש את הדין הזה של טומאה. אז בסדר? עכשיו, בוא נמשיך את הסיפור. תוספות הביאו תורת כהנים, שדורשים שגם אישה יש לה את הטומאה, גם שפחה יש לה את הטומאה הזאת. מה, מצד שיש לה דינים של... גזירת הכתוב, כן. חייבת במצוות כמו אישה. כן. עכשיו, בא אותו כהן, הסתכל אם זה ילדה בן או שילדה בת. והוא, אותו כהן, אחרי שהוא הסתכל אם זה בן או בת, אז הוא יסתפק. רגע. ראה לצד שיש שם הנפל, אז הוא הילע על הנפל. הוא הסתכל ככה. הוא כבר טפח מעל הנפל, הוא הילע, אוהל, על המת. אז בא לפני חכמים, אותו כהן. אומר להם, מה אני, תאהוב או תמה? תיארו מחכמים. למה? כיוון שיש שם חולדה וחזיר מצויים שם. אז בטח הם גררו, הם אכלו אותו את הנפל ההוא שיש שם. אז אומרים לאותו כהן, אתה תאהוב, מותרים לכם. שואלת כבר הרגע, אבל הרי ודאי שהיא זרקה שם את הנפל, זה ודאי. וספק אם חולדה אכלה, ספק לא אכלה. גם חזקה. מה? גם חזקה. מה אף אחד לא ראה? הכהן, שהנה, הוא לא ראה אותו. הוא בא לראות אם זכר עם נקבה, הוא לא ראה. הוא לא ראה כלום. לא, זה היה עמוק מדי. לא רע, חשוב, עבור. אז איך הגעי שם עבור? חולדה, קטנות, מה הבעיה? מה זה ברדלס? לא ברדלס שלהם. לא ברדלס כמו של היום. ברדלס, זה לא ברדלס. כמו תגיד חתולה גדולה, חולדה. יש חתול איזה, יש חתול איזה. הנה, זה ברדלס. לא יכולים להגיע לזה, לא יכולים. בטח שיכולים. אז בטח שהם עברו את זה. אז הגמרא אומרת ש... לא. אז הגמרא אומרת, הנה, הגמרא רוצה להוכיח שספק מוצאים מידי ודאי. הנה, ודאי, היה נפל. וספק אם אכלו, ספק לא אכלו.
הנה ראיה, שספק מוציא מידי מדי. אבל כנראה שרוצים להקל על הכהן, אז זה... מה זה לא רואה? כשרוצים להקל, מה זה להקל? מה יש לך פה בעיה, אתה מקל לו? אם הוא היה רואה, אתה לא בעיה. אם הוא היה רואה חתיכה. עוד פעם, יש לך ספק וודאי. ודאי הטילה. ספק, אם אכלו. איך תכף יהיה מותר? בטוח אפשר לפרוך את הספק הזה. איך בטוח? נגיד שיש חזקה על החולדות שהם כחתן יוצא לקראת קלה, איך שזה מגיע, הם מטרפות אותו ומעלימות אותו משם. או שנגיד שיש איזה משהו בתורה שהוא לא... חזק וברור. אומרת הגמרא, אסי, לא תימה... רגע, שנייה. בא מעשה לפני חכמים ותיארו בפני שחולדה ובדלס מצויים שם שלוש שורות מלמעלה והאחה תהילה וספק גררו וספק לא גררו היא שעתה וכה תספק הוא מוציא מידי ודאי הנה שאלה תירוץ תרץ את הגמרא לא תמה שהטילה נפל לבור אלא אמה שהפילה כמי נפל לבור או וספק וספק היא לא הפילה נפל הפילה איזה משהו, לא יודע מה היא הפילה שם. אבל הכהן לא הלך לראות. והכהן הלך לראות מה היא הפילה. אה, אתה יודע אותך? נו, אז אי אפשר. שבור, לא. אבל זה חזר, כמו הספק הראשון. הוא לא יודע מה יש שם. אומרים לו, מה אתה, הוא בא לפני חכמים, תאור אותם. אומרים לו, עד שאתה שואל בכלל, תאור אותם. לא יודע מה היא הפילה. אותה שיבחה זרקה שם משהו, לא ברור, איזה עבם. אז מה, מאיפה נו שזה נפל? ואולי זה פחות מגיל שבועות מ-40 יום. פחות מ-40 יום. אני לא חושב נוכל לדעה שהאמן שפה אומרת. להגיד לי פילה נפל, אבל אולי זה פחות מ-40 יום. מה, אתה שאני נזכן, אני חושב. טוב. והיא באה איתה אימא, סניר. שרגע, שואלת הגמרא, והה לדעים זכר עם נקבה היא קטנה. אוהב ספק. וה... מה, עכשיו אני? כן, אוהב ספק. וה, אני עדיין זוכר בקבע היא קטני. קטני, אז מה, מה שמה? שזה נפל בוודאי. זה נפל ודאי. מה אתה אומר לא, זה כמין נפל. אומר את הגמרא לא. אחי כמה. כמה, עדיין רוב תפילה עם נפל תפילה. ואם תמצא לו מה... נפל תפילה, עדיין זוכר רואה עם נקבע רואה. יפה מאוד. מה זה רואה? רואה. סתם. זה נראה לא נפל, פחות מנפל. פחות? נראה לי שרוח זה סתם. מה שאומר שפיר מלא רוח. התחלה אולי. כנראה התחלה. מה? עוד לא התחיל להתרכב. כן, לא, אבל אני אומר, אם הכהן הזה כבר יודע על מה ילך לזרוק שם, אז... מה הכהן יודע מה החיים שלו? הכהן ראה אותה זורקת משהו. אז הוא הולך לראות. או רוח או הולך. היא מגבלת לו את המוח, אומרת לו, כן, זרקתי שם נפל, והוא כבר עושה חשבונות קדימה. הוא הלך לראות מה הולך לראות. גם את זה, עם רוח או עם נפל. או? נו, אבל מה אתה הולך לראות בכלל? אתה יודע שזה עסקי תורה, מה אתה מתעסק? שכח, רש"י אמר למעלה. ושכח, ולא נזכר אותו כהן. אבל מה היינו צריכים את זה? ולא נזהר אותו כהן. את התירוץ הזה לפני כן. אה? למה אנחנו צריכים את ההמשך הזה, שעכשיו אנחנו אומרים, טוב, אם רוח, אם נפל, אז אם נפל, אז נבדוק אם זה רק מילה. אז לפני כן היינו אומרים, אם זה נפל או משהו אחר בכלל. זה הגמרא אומרת, מסורי מחסרה, והכי קטנה. עכשיו אנחנו מתרצים את הברייתא ככה. אבל איפה הספק? זאת אומרת, מה הסיפור? השפחה זרקה שם משהו, הכהן היה לחוץ. לא יודע מה זה לך. הוא אומר, בוא נלך לבדוק מה זה. סתם רוצה לבדוק משם. לא, כנראה שהוא... גר בלס. כנראה גוי של שבת. הוא הגוי של אותו האדם. אותו האדם אומר לו, לך תבדוק לי. הנה, רש"י הוא כהן. נותן תשובה על זה. רש"י אומר, לא נזהר. לא, אתה לפני זה, כהן קרוב הוא מבני הבית היה. כן, כן. כהן קרוב הוא מבני הבית היה, ושלחו שם להגיד לאמו מה טיבו. אם זה היה נפל, אם זה קודם כל היה רוח או נפל. וגם אם תמצא לומר שהיה נפל, זכר, עם נקבה. גם הקושייה הקודמת לא קשה. מה, מה קשה? של מה נפקא מינה, כאילו, לנפל שלה, של השפחה. אם היא מחויבת לשמור שמה? באמת, איך זה מתורץ? כי הוא הלך לשאול לגבי האישה, לגבי היהודיה. השפחה לקחה את הנפל של היהודיה. כן, זה מה שאמרתי. אמרתי את שתי האופציות. לא, אבל האופציה השנייה לא קיימת לפי רש"י. נכון, אבל תוספות אומרים שאפשר להשאיר את זה. בסדר? והיא באה איתה אימא, בכבוד איתמר, רונן. יש לך והיא באה איתה אימא? כן, יש לי, אבל יש לי מה. והיא באה איתה אימא, אדם ודאי וודאי לא.
כיוון דחולדה ובודלס מצויים שם, ודאי גררו באי שעתה. זהו, ודאי גררו באי שעתה, זה מה שסניר ניבא מקודם. כיוון שחולדה מצויה שמה, אז היא מחכה לאוכל שלה. מה אין קודם? דעת. אז אין ספק, ודאי. זה לא ספק, זה ודאי. אז זה ודאי שאפילו פה נפל. וודאי שהחולדה שמה אכלה, ודאי וודאי. כמו שאמרנו מקודם שחזקה על חבר. רגע. יש ספר מלא בחזקות. אבל יש שתי ספקות אם הייתי יכולה להגיד. שמעת ודאי. ששמעת אתה? כן? ודאי. יש לך שתי ספקות לגבי החולדה. מי אמר שיש חולדה? גם מצויות שם. מצויות. מצויים שם. מצויים. לא רואים אותם. אפשר להגיד על דבר. אני מצוי בלי לראות אותו. זה כמו שאתה נגיד חתולות. אבל לא שוכח ששם היה זה. בטוח שהוא. חתולות. לא יודע מה הם זה. זה ספציפי זה ככה זה היה. הוא במקום הזה שם בן רגע. בטוח רגע. כי תבואו אל הארץ. לילד. אתם ניצבים, זה זה. לא חזרו. לא ישבתי להביא כבר. מה? דרך אגב, חבר, מי שלא יודע, יש מניין בשבע ורבע בבוקר. תשתדל להגיע בשבע ורבע. כן. גם הדסטי. כן, כן. בלי נדר בעזרת השם, מחר מאחד שבוע. ברוך ה' לעולם. ואחרי השיעור, ניסן, רוצה להגיד לכם?